שמעתי עכשיו ריל של מישהי שאומרת שלא צריך שום דבר בשביל להפוך להיות בעל עסק. נכון, לא צריך שום דבר. אפשר פשוט לגשת למע"מ, לפתוח את העסק שלנו, והנה, העסק פתוח. השאלה האם יש לכם כסף להתפרנס בזמן שהעסק עדיין לא מפרנס אתכם. זאת השאלה הגדולה תמיד. הנה אני מספרת לכם שאני נשארתי שכירה עד שביססתי את העסק שלי. בהתחלה עבדתי במשרה מלאה והייתי עובדת בערבים, לוקחת תיקים קטנים, ואז לאט לאט גדלתי, אז עברתי לחצי משרה כשכירה והמשכתי לקחת תיקים. עד שהעסק שלי לא הצליח להכיל את כל המשכורת הרגילה שלי, לא עצרתי. נכון, זה היה מעייף, נכון, זה היה מתיש, אבל זה גם היה חכם, כי ככה לא הייתי בלחץ אף פעם על הכסף. וזה הדבר הכי חשוב ששוכחים לספר לכם כשאתם הולכים ופותחים תיקים. אז רגע עם התיקים, קודם תבדקו מה קורה בחשבון הבנק שלכם. האם יש לכם את היכולת באמת לפתוח עסק? ואם לא, אין שום בושה בלהמשיך להיות שכירים עד שהעסק שלכם מתבסס. זה בסדר גמור, שאף אחד לא יספר לכם אחרת.